האם ישראל באמת עומדת בפני קריסה? תראה, אני לא נביא, ואנחנו מדברים על הסיכון של הקריסה. וברגע שאתה מדבר על סיכון של הקריסה, של המדינה, שהיא כל כך יקרה לכולנו, לא משנה מה אנחנו חושבים, לא משנה מה אנחנו מצביעים, לא משנה איך אנחנו מתפללים, אנחנו כולנו רוצים שהמדינה הזאת, שהיא המדינה היחידה של העם היהודי בעולם, תשרוד ותשגשג. זה מה שמאחד אותנו. אבל ביום יום אנחנו שוכחים שיש פה סיכון למדינה הזאת, ואנחנו מתעסקים בכל מיני דברים משניים, שלישוניים וכן הלאה, שהם לא באמת תורמים להצלת המדינה או לשרידותה, והרבה פעמים מה שיותר גרוע, שהם תורמים להגדלת הסיכון. וכל מה שאנחנו אומרים, רבותיי, בואו נעצור לרגע, ונשאל מה באמת חשוב לנו. וכשאנחנו נבין שמה שבאמת חשוב לנו, זה שתהיה לנו מדינה להשאיר לילדים ולנכדים שלנו, שהיא תהיה משגשגת, בטוחה, וכמו שאומרים, אור לגויים, שאפשר לעשות משהו, אז הכל יסתדר. זה רק צריך לעצור ולהסתכל לאמת בעיניים, ולהבין שיש סיכון. מעניין בטירוף. אני אשמח שתסביר את הסיכון הזה, מה אנחנו עושים שתורם לו, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל למנוע אותו, מה בגדול הוא הסיכון? הסיכון הוא המלחמה. אתה יודע, יש מה שנקרא בגוף של אדם, יש מחלות אוטואימיוניות. מה זה מחלות אוטואימיוניות? שחלקים מסוימים של הגוף מתחילים לתקוף חלקים אחרים של הגוף. אוקיי? וחלק מהמחלות האלה יכולות גם להביא למוות. האם זה יעניין מישהו, אם הבן אדם ימות, האם תאים אדומים או תאים לבנים ניצחו? שהבן אדם מת, מה זה משנה? אבל אם למה אנחנו מטפלים במחלות אוטואימיוניות? כי התאים האלה, הם לא רוצים לעשות רע לגוף. זה לא סרטן. הם רוצים לתקוף תאים אחרים שהם רואים אותם כאויב של הגוף. האלה רואים אויב בזה, האלה רואים אויב בזה, והם תוקפים אחד את השני, ובסופו של דבר הגוף מת, כי הוא לא יכול לשרוד כזה דבר. וזה מה שבגדול קורה בישראל. אנחנו רבים כל הזמן, והריב הזה הוא הולך ומתעצם, והריב הזה לא ניתן לעצור אותו בתוך המסגרת של המדינה היום. ולמה הריב קיים? הריב בגדול קיים שחלק מהאוכלוסיות גדולות מחזיקות בדעות שהן בעצם לא מסתדרות עם הדעות של קבוצות אחרות בכמעט כלום. חוץ מזה שהם כולם רוצים מדינה, וכולם רוצים שילדים שלהם יהיה מה לאכול, ושהם יוכלו ללמוד וכן הלאה. אבל כל אחד מהם רוצה לעשות את זה בדרך שלו, והדרך שלו, הוא רוצה להגן על היכולת שלו לעשות את זה בדרך שלו. ואז כל האוכלוסיות מרגישות יש לי ערכים כאלה, אורח חיים כזה, ואני רוצה שגם לילדים שלי יהיה כזה. לגיטימי. אלא מה? ופה באה השיטה שלנו. השיטה שלנו אומרת, סליחה, לא. אנחנו חייבים מעין כור היתוך. כולם אותו דבר. יש אותו חוק לכולם. החוק של בן אדם שחי בשנקין בתל אביב, בבני ברק, באלי או באום אל-פחם, כולם צריכים לחיות תחת אותו חוק. רגע, איך אפשר לחיות תחת אותו חוק? אנחנו לא מסכימים על כלום. לא, ככה אנחנו חיים, ככה בחרנו בתחילת שנות ה-50 את השיטה. דרך אגב, די באקראי בחרנו את השיטה הזאת, שהיא נקראת בעצם דמוקרטיה אוניטרית, שהיא בעצם יש רק גוף אחד שמשליט הכל, נותנים לו את כל הכוח, וכל הניסיונות לשנות... מי הגוף הזה? כנסת. הכנסת היא הגוף שמחליט הכל. כן. לכנסת כנסת הוא הריבון. יש את האמירה הזאת, כנסת הוא הריבון. למה? בעצם האנשים הם הריבון. אבל אנשים לוקחים את הכוח שלהם ונותנים אותה לכנסת. והכנסת חייבת להעביר חוקים. והחוקים צריכים להיות כולם שווים בפני החוק. זה אוטומטית. ואז נוצרת השאלה, יש לי את הדרך שלי לחיות, ואם אתה תעביר את החוק, אז אתה תפגע ביכולת שלי לחיות את החיים שלי. אם אני אעביר את החוק, אני אפגע ביכולת שלך לחיות את החיים שלך.
ואז השיטה שלנו שאנחנו בחרנו, היא הרסנית למדינת ישראל. אבל משום מה, כולם אומרים, לא, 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 אבל זה סטטוס קוו, אנחנו חייבים לשמור את זה. למה? את האוכלוסייה אנחנו לא יכולים לשנות, את הדעות אנחנו לא יכולים לשנות, את השיטה אנחנו יכולים לשנות. ואז מופיע עוד משהו, מופיע דמוגרפיה. כי זה לא שזה סטטוס קוו, כולם פחות או יותר אותו דבר. לא, יש פה קבוצה אחד, שהייתה מיעוט מאוד מאוד קטן, היא הייתה פחות מ-2-3% בתחילת הדרך, ואז היא בעצם הגדילה מאוד את הילודה שלה. עוד פעם, זה לא ביקורת. בשום דרך לא ביקורת על זכותם לחיות איך שהם רוצים. אבל היא בעצם מתרבה בקצב ששום אוכלוסייה לא חפתה בהיסטוריה אנושית. כי הגידול שלה והשרידות שלה בעקבות חשיפה או גישה לרפואה מודרנית, היא חסרת תקדים בעולם. אז היא גדלה כל שנה, במהירות היא בעצם מכפילה את עצמה כל 15 שנה, אבסולוטית. ומכפילה את החלק היחסי שלה באוכלוסייה כל 25 שנה. אתם יכולים להסתכל אצל דני בן דוד, פרופסור דן בן דוד, יש לו הרבה מאוד דיון על זה. זאת אומרת, זה ממש רואים את זה ב-50 שנה האחרונות. ואז הריב הזה, זה די ברור לאן הוא הולך. הוא הולך לכיוון אחד, שהאוכלוסייה הזאת תהיה דומיננטית. אז היא בעצם תחליט עבור כולם מה יהיו החוקים. הבעיה היא שחלק מהאוכלוסיות האחרות לא יוכלו לחיות תחת החוקים האלה. והם לא יוכלו להישאר, הם ירצו להישאר בארץ, אבל הם לא יוכלו להישאר בארץ. ואז הרבה לפני שזה קורה, האוכלוסיות האלה יגידו, תשמעו, אנחנו לא רואים עתיד. אם תהיה פה מדינה נשלטת על ידי קבוצה אחת, עם אורח חיים וערכים והחוקים שנוגדים את כל מה שאנחנו מאמינים לו, אז אנחנו נהיה במקום אחר. אז רגע, קודם כל חשוב לי לציין שהאופן שבו אתה מגדיר את הבעיה, אני מזהה במקומות מסוימים שכמעט ב-180 מעלות מגדירים את הבעיה באופן הפוך. זאת אומרת, יש חברות שמסתכלות כרגע על הסיטואציה, כמו שאתה מתאר את התרחיש המפחיד כביכול, שכרגע יש קבוצה אחת ששולטת, ככה זה מצטער בקרב הרבה מהאוכלוסייה, זה רק מעיד על עומק הקרע באמת במחשבה. אבל אני רוצה שנייה להבין... זה נכון. דרך אגב, זה לא סותר בכלל. כן. יש אוכלוסייה עדיין, יש אוכלוסייה שהיא שלטה במשך הרבה מאוד שנים. ולכן, השיטת הממשל בכל זאת לא הייתה חשובה. אבל גדלו אוכלוסיות אחרות, לגיטימיות, והם אומרים, סליחה, אתם כפיתם עלינו כל מיני דברים, עכשיו אנחנו נכפה עליכם. בדיוק. כי אנחנו רוצים שהחוקים, אבל למה צריך לכפות? זהו, זה מגיע מתוך הקיפוח שכבר היה, כן. לא, ברור. לא, הוא אפילו לא מגיע מתוך קיפוח. יש חלק מהאנשים שאומרים, תשמע, אתם דפקתם אותנו, אנחנו נדפוק אתכם. אני לא מדבר על האנשים. יש הרבה כאלה. זה בסדר, אני לא... זה כאילו, בוא כולנו נראה אחד לרגל של השני, ויהיה לנו שמח פה. כן. אבל אני מדבר על אנשים עם דעה לגיטימית, לא עם איזשהו טינה. עם דעה לגיטימית, הוא אומר, אתם כפיתם עלינו חוקים שלא מתאימים לאורח חיים שלנו, לא מתאימים לערכים שלנו. אנחנו עכשיו, כשאנחנו גדלים, אנחנו רוצים לשנות את זה, אנחנו לא רוצים יותר כפייה שלכם. הבעיה שבמדינת ישראל, כולם מרגישים שמפעילים עליהם כפייה, וכופים עליהם ערכים שהם מתנגדים להם. איך יכול להיות שכל המדינה מרגישה כפייה ערכית? זה מוזר. נכון? נכון. אז נשאלת השאלה, אבל זה בגלל, זה נובע מזה, שלאנשים יש דעות מתנגשות חזיתית, וחוק אחד. אז או שהחוק שלי יבטא את הדעות, את החוק של המדינה יבטא את הדעות שלי, ואת הערכים שלי, או שלך. אם זה שלי, אני תוקף אותך. אם זה שלך, אתה תוקף אותי. לגמרי מבין מה שאתה אומר. גם לפני שהתחלנו פה את ההקלטה, בעצם דיברנו על ענייני... אתה יודע, אתה מדבר על לשנות את השיטה. הרבה פעמים בעצם זה בא בצורות, בכל מיני מדינות באופן לצורך העניין חוקה, ארצות הברית ודברים בסגנון, שהפתרון הרבה פעמים מגיע אחרי מלחמה קשה, שאנחנו לא רוצים באמת להגיע לשם. אז אני מנסה אבל להבין בתשובתך קודם, צעד אחורה. האם הדבר הבוער ביותר כרגע, הוא הקרע הזה שקיים בתוך המדינה,
או השיטה עצמה, כל מה שאתה מדבר, או באמת ענייני קריסה של המוסדות, קריסה של הכלכלה, דברים בסגנון. תראה, אתה יכול לשאול את השאלה הבאה, אוקיי? למה הבניין מתחיל לעשות סדקים בקירות? האם זה בגלל שהקירות לא נבנו טוב, או שהיסודות לא בנויים טוב? מה שאנחנו אומרים, מאוד פשוט. אנחנו אומרים שהבניין לא יכול לעמוד עם היסודות שלו ראויים, והיסודות שלנו כל הזמן מרעידים את הבניין. לכן המוסדות נרכבים והכלכלה תיפגע. זאת אומרת, אנחנו אומרים, רבותיי, אין סיבה. אנחנו בעצם אומרים משהו מאוד אופטימי. רבותיי, זה פשוט. אנחנו לא צריכים לבקש אישור מהאום, אנחנו לא צריכים להתחנן בפני איזשהו מלך או סולטן אוטומני, כפי שהיינו צריכים להגיע למדינה. אנחנו כולנו צריכים לשבת ולהגיד, תשמעו, לריב זה לא הגיוני. אנחנו צריכים כולנו להבין שיהיו פה אוכלוסיות כאלה ואוכלוסיות כאלה, אף אחד לא הולך לאף מקום. ואם הם כן ילכו מפה, זה תהיה אסון, כי לא יהיה אפשרי לתחזק את המדינה. אז אוקיי, אז בתשובתך, מה בעצם הדבר הבוער ביותר? האם עצם זה שאנחנו בקרע מבריח את אתה יודע... לא, המבריח זה הסוף. אם יצאו מפה אוכלוסיות גדולות של אנשים, אנחנו לא נוכל לתחזק את המדינה. כי תסתכלו, יש פה צרכים תקציביים מאוד מאוד גדולים שלא קשורים לגודל האוכלוסייה. נכון. ביטחון לא קשור אם זה 8 מיליון אנשים או 10 מיליון אנשים. אתה עדיין צריך להתגונן בפני טילים בליסטיים. הבריאות כמעט ולא קשורה. הרווחה, כל הסובסידיות, 55 מיליארד שקל שיש פה סובסידיות לאוכלוסיות מסוימות. הם לא ייעלמו אם פתאום יעזבו מפה 200-300 אלף איש. אבל ההכנסות ירדו ב-30-40%. ואז אתה בעצם מקבל חור בור בתקציב, שאף אחד לא הולך לממן אותו, שוק ההון לא הולך לתת לך כסף, כי הוא יודע שאין לך ממה להחזיר. ואז אתה צריך לקצץ. במה תקצץ? בסובסידיות שאנשים ילכו רעבים, בבריאות שאנשים לא יהיו בתי חולים, או בביטחון שלא יהיה לך את החץ של להוריד טילים בליסטיים. במה תקצץ? ואז אם אתה תקצץ ותעלה את המיסים על אלה שנשארו, אז עוד יעזבו. כי הם יגידו, תשמע, אני פה בסכנה, ברמת שירותים נמוכה, ומיסים אדירים, למה אני צריך להיות פה? זאת אומרת, עם כל הציונות, יש את הילדים שלי, שאני צריך להבטיח, אני לא מדבר על עצמי, אני מדבר באופן כללי. יש את הילדים שצריך להבטיח את העתידם. למה, כאילו, אם אין פה עתיד, יהיה עתיד במקום אחר. אז בעצם, אם אני חוזר לבעיה כפי שהגדרת אותה, בעצם הכל מתנקז, לפי מה שאני מבין מתשובתך עכשיו, לחוק ולשיטה. לגמרי, כי זה היסודות. אז תראה לי בבקשה עוד יותר לעומק איך זה נראה בפרקטיקה, אם אפשר, ומה אתה מציע באמת כפתרון, אני ממש אשמח להבין. תראה, מה זאת אומרת איך זה נקרא? אני אגיד לך את הדבר הכי פשוט, אוקיי? היום, כשאתה מדבר עם אנשים על הבעיה הזאת, אז הם באים אליך ואומרים, אבל אולי דמוגרפיה תשתנה. אולי תשתנה. אני לא יודע. ואולי יבואו לי פה מיליון עולים, כמו שקרה בשנות ה-90, והם עוד פעם יעשו את זה. אני אומר, זה נכון, יבואו לפה עולים, אז הם ידחו את אותה סיטואציה בעוד 20 שנה. כי אם לא היו באים לפה עולים מברית המועצות, אנחנו היינו בסיטואציה של היום ב-98. כי זה מאוד פשוט, כי האוכלוסייה היא אנחנו היינו אז 5 מיליון אנשים. אם היית במיליון וחצי חרדים, היית כבר כמעט ב-30% חרדים. אז זה פתרונות... סימפטומטיים, מה שנקרא. זה הכל, בוא נקווה שזה לא יקרה. אני אומר רק רגע, אבל בוא, קודם כל, לפני שאנחנו מקווים, אם נקווה שזה לא יקרה, וזה לא יקרה, אני אהיה מאוד שמח. אבל מה אם זה כן יקרה? עד כמה אנחנו מוכנים להשקיע היום מחשבה והבנות ושינוי בשיטה? כמה חוקים בכנסת, זה הכל. על מנת להוריד את הסיכון הזה. אנחנו קונים ביטוח לבית נגד שריפה,
ברור. כמה שריפות יש פה, כן. אוקיי? הסיכויים הם פרומילים, כן? הרבה פחות מ1%. ואנחנו לא נקנה ביטוח נגד שריפת המדינה. אני פשוט לא מבין את ה... עכשיו, יש כמה תגובות. אז תגובה אחת אומרת, יהיה בסדר. יהיה בסדר, יש לי אימון בעם ישראל. אני אומר, גם לי יש אימון בעם ישראל, אבל אני מסתכל על ההיסטוריה של עם ישראל, פעמיים שהייתה לו הזדמנות לתחזק מדינה, לא יצא טוב מזה. ומאותה סיבה, דרך אגב. בדיוק. אז אולי נלמד מזה. דווקא אם יש לנו אימון בעם ישראל, העם קשה עורף. בואו אולי נשנה איך הוא כאילו מפעיל את עצמו. 2, יש קבוצה גדולה אומרת, תשמעו, צריך לשבת ולדבר. בואו נשב, לדבר, נגיע לפשרות. על מה פשרות? יהיה לנו פה בעצם חוקים שהחרדים יקבעו, יפעלו בימי ראשון, וחוקים ליברליים יפעלו בימי שני, ואחר כך יהיו חוקים שהקבוצה הערבית תפעל בימי שלישי. על איזה פשרות? איך אפשר להגיע לפשרה עם בן אדם שאומר, ועוד פעם, לגיטימית לחלוטין, הוא אומר, אני לא מקבל את העיקרון של דמוקרטיה ליברלית, כי בכל סיטואציה שעקרונות של דמוקרטיה ליברלית מתנגשות עם דין תורה בפירוש של הרב שאני מקשיב לו, דין תורה מנצח כל פעם. הוא לא יכול לוותר על זה. הוא לא יכול להגיע לפשרה איתך. הוא יכול להגיע לפשרה על דברים קטנים. אבל על זה אי אפשר להגיע לפשרה. מה זאת אומרת? זה מה שכתוב. זה מה שיש. זה מרכז החיים שלי, שדין תורה הוא 100%. אין מלבדו. אז על מה אני יכול להגיע לפשרה עם בן אדם כזה? עוד פעם, זה לא השמה. זה זכותו במדינה דמוקרטית לערכים כאלה. זכותם של אנשים אחרים לערכים ליברליים. איך אפשר לכנס ביניהם? יש קבוצה אחרת שאומרת, לא, אנחנו מבינים, כל אחד יש פה בעיה, בוא נשכנע את הצד השני. אתה באמת חושב שאפשר לשכנע בן אדם לוותר על הדעות ליברליות שלו, או לשכנע אותו שקוראים לו עגלה ריקה, ומזה משתכנע ופתאום הופך לחרדי? או לדתי מאוד כזה חרדלי. או הפוך, כמובן. או הפוך. כן. זה אפילו חוצפה. כן. להגיד כזה דבר. ואז יש את הדבר שאנחנו רואים אותו כל יום, והוא באמת ההרסני. אנחנו אומרים, אנחנו נכפה עליהם. אנחנו הצודקים. לנו יש את המוסר הגבוה. אנחנו הציונים האמיתיים. אנחנו נכפה על האלה, אני לא הולך לקרוא לזה בשמות, אבל זה משני הצדדים, ואנחנו ננצח ונראה להם. כן, זה הולך לכיוון אחד. זה הולך לכיוון אחד, זה לא, על מה אנחנו מדברים? מה, אנחנו נעשה פה דיקטטורה? כאילו, יש פה דמוגרפיה של זה. אנחנו צריכים להבין שאנחנו חיים במדינה, שיש בה לפחות 3 קבוצות שלא יכולות להסכים על שום דבר שבאמת חשוב להם. הם כן יכולים להסכים על לפתח כלכלה, הם כן יכולים להסכים על זה שיהיה פה אוויר נקי, שתהיה פה מדינה משגשגת, שתהיה מדינה מפותחת טכנולוגית. אפילו על זה אני לא בטוח שמסכים. לא, הם כן רוצים להסכים. מניסיוני, זה לא מעניין אפילו. לא, אתה לוקח את זה לכיוון, האם אני מוכן להשקיע את משאבים שלי כדי לקדם את זה, זה בחלק מהמקרים לא. אבל אני כן רוצה את זה. אני רוצה שילדים שלי, תהיה פה מדינה מפותחת, שכשאני נכנס לבית חולים, יודעים לרפא אותי. אני מסכים שזה, אני כבר אחרי השלב שאותי הפתיע, משיחותיי עם אנשים באמת מהצד השני שאתה מדבר עליו, של באמת אין צד השני, אנחנו לא, באותו צד. ברור, לגמרי, ואני ממש מעריך את השיח המאחד שאתה מביא. העולם החרדי-דתי, בהרבה מובנים ממש מעוניין לנטוש את ערכי המערב, את השגשוג, לגמרי, כן. לגמרי. לא, הוא עדיין רוצה מדינה משגשגת כלכלית, הוא רק מגדיר את השגשוג בצורה אחרת. הוא רוצה טכנולוגיה, הוא רוצה שיהיה לו בית חולים מאוד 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 מתקדם.
זאת אומרת, האוכלוסייה החרדית, דרך אגב, היא הצרכן הכי גדול של שירותי רפואה. כן, מאוד מאוד. מה שהם אומרים בעברית זה שלכו מפה, לא צריך אתכם. לא, זה הוא אומר. הוא אומר, בסדר, אנחנו נפתח את זה הכל לבד. אין רופאים חרדים. תאר לעצמך שכל לא חרדי נעלם מפה. זה קורס תוך שבועיים. אין בתי חולים, אין מיסים, אין כלום. אין טייסים, אין זה. יהיה פה 7 לאוקטובר. תתאר לעצמך שפתאום לוקחים את כולם ומעיפים אותם לא יודע, 2,000, לא יודע, 100,000 טיסות, מוצאים את כולם החוצה, חוץ מחרדים. אנחנו מבינים, 7 לאוקטובר הראה לנו מאוד מאוד טוב מה הולך לקרות פה. כאילו, זה לא שאלה. אני מקווה שזה... לא, ברור שאנחנו לא רוצים, אף אחד לא רוצה להגיע, אבל פשוט צריך להקצין את הסיטואציה הזאת, כדי להבין שאת המדינה הזאת מחזיקים ומאפשרים לכולם לזה, קבוצה יחסית קטנה של אנשים, שבלעדיהם היא הופכת למתחרה לבולגריה. במקרה הטוב, רק שלבולגריה... לא, לבולגריה אין אף אחד שהולך לכבוש אותה מחר בבוקר. אנחנו לא יכולים להיות בולגריה. אתה יכול בבקשה יותר להרחיב את הדחיפות של הדבר הזה? זאת אומרת, למי שמאזין ולא מבין, ולא משתכנע כמה... אז אני אגיד, יש פה 3 בעצם, תחשבו על זה שאנחנו צריכים חוסן. כמדינה אנחנו חייבים חוסן, בגלל האיומים מכל הכיוונים, אנחנו חייבים להיות מדינה. מה נותן למדינה חוסן? זה 4 דברים. 1, זה לכידות חברתית. מה זה לכידות חברתית? שאני מוכן לקחת סיכון בשבילך. ואתה מוכן לקחת סיכון בשבילי, ואני מוכן לשים משאבים כדי להגן עליך, ולשפר את החיים שלך, ואותו דבר כאן הפוך. זה לכידות חברתית. אחרת, אני בשביל עצמי ומשפחתי, ואתה בשביל עצמך. זה כבר לא לכידות, אין לנו מדינה. 2, אנחנו צריכים כלכלה מאוד תחרותית, כי אנחנו צריכים, מעבר לרוב המדינות, אנחנו צריכים לא רק לתת לאזרחים שלה את הרמת חיים נורמלית, לכולם, לא רק לאלה שאומרים, תשמע, אני לא צריך, אני סגפן, תנו לי, לא יודע, 2 פיתות ואני בסדר. לא, אבל לא כולם כאלה. אתה רוצה ככה לחיות, בבקשה, אבל אתה לא יכול לכפות את זה על כולם. אבל אנחנו, לעומת כל שאר המדינות, אנחנו גם צריכים הרבה מאוד הוצאות ביטחון. 3, אנחנו צריכים ממשלה מאוד קומפטנטית, אסטרטגית, עם יכולת ביצוע מאוד מאוד גבוהה, ומנהלת סיכונים. 4, אנחנו צריכים, בגלל 3 הדברים האלה הראשונים, מבטיחים לך מערכת ביטחון, או שהיא נשענת על גם שיתופי פעולה עם מדינות אחרות, וגם על כוח, הרתעה, התראה והכרעה. אוקיי? זה 4 דברים. תחשבו על זה שזה בית, החוסן זה הגג, ועל הבית הזה יש יסודות, ו4 עמודי תווך שמחזיקים את הדבר הזה. אוקיי? זה החוסן. עכשיו, בואו נשאל מה קורה לנו ללכידות חברתית, לכלכלה תחרותית ולממשלה קומפטנטית. לכידות חברתית, אנחנו כבר דיברנו על זה. אנחנו הולכים להגברת הריב, כי הדמוגרפיה משתנה, והריב ילך ויגבר, עד שהוא פשוט יתפוצץ בזה שאנשים יגידו, תשמע, נמאס לי לריב, יש לי דברים יותר טובים לעשות בחיים. אבל דבר הראשון שכנראה יביא אותנו לקריסה, זה יהיה דווקא הכלכלה. כי תראה, יש פה קבוצה, ומה שאני עכשיו מצטט, זה לא בא מדמרקר, זה בא מקהלת. אוקיי? זה דוח קהלת, נקרא, מציע לכולם לקרוא אותו. מדהים, קריאה מיכאל שראל, דוקטור מיכאל שראל, והצוות שלו, נקרא על המיסים ועל הנפלאות. אוקיי? והוא אומר דבר מאוד פשוט. יש עוד, דרך אגב, מחקרים שמגיעים לאותה תמונה. שהוא אומר את הדבר הבא, בוא ניקח 3 קבוצות אוכלוסייה, ונחלק אותם, כל אחד, ניקח את הערבים, את החרדים ואת כל השאר. ונחלק את כל המשפחות במגזר, כל מגזר, לעשירונים לפי הכנסה.
אוקיי? אז יש 10 עשירונים אצל חרדים, אצל ערבים ואת כל השאר. ובוא נשאל כמה כל עשירון משלם מיסים וכמה כל עשירון מקבל מהמדינה. אוקיי? ואז אנחנו מקבלים תמונה מעניינת. 90% מהמשפחות במגזר החרדי מקבלות מהמדינה יותר או הרבה יותר ממה שהן משלמות במיסים. 90%. רגע, אתה יכול לחזור על זה בהקשר של בהבדל משאר האוכלוסייה החרדית? איך אתה מסביר את זה? לא, זה כל האוכלוסייה החרדית. 90% מהמשפחות באוכלוסייה החרדית משלמות מיסים פחות ממה שהן מקבלות מהמדינה. עשירון העליון משלם 4,000 שקל לחודש יותר. עשירון העליון בהכנסה של משפחות חרדיות. במגזר הערבי, 80% מהמשפחות משלמות פחות מיסים מאשר מה שהן מקבלות. שני העשירונים, דווקא העשירון העליון משלם לא מעט בקבוצה ערבית, הרבה יותר מאשר בקבוצה חרדית. רק רגע, אבל אם כולם מקבלים, אם 80 ו-90% מקבלים, מי משלם את זה? מי שמשלם את זה, זה הקבוצה האחרת, היהודית לא חרדית. שם 50% משלמים פחות, ו-50% משלמים יותר. אבל איפה זה מתכנס? זה מתכנס בשני עשירונים העליונים של האוכלוסייה היהודית לא חרדית, שמשלמים את החלק הארי של כל הסובסידיות, גם לאוכלוסייה שלהם וגם לשתי האוכלוסיות אחרות. אבל מה לעשות? שהאוכלוסייה הזאת היא מצטמקת. כי גם לאוכלוסייה הערבית וגם לאוכלוסייה חרדית במיוחד, בעיקר לאוכלוסייה חרדית, קצב צמיחה שלהם הוא הרבה יותר גבוה. אז אם אנחנו עושים אקסטרפולציה, כאילו משאיבים את זה קדימה, וזה לא צריך בשביל זה דוקטורט בכלכלה. לוקחים אקסל ועושים משהו מאוד פשוט על נתוני למ"ס. אנחנו מקבלים שהיום האוכלוסייה החרדית מקבלת בערך 25 מיליארד שקלים סובסידיה, מהקבוצה היהודית לא חרדית, וקבוצה ערבית מקבלת בערך אותו סכום, למרות שהיא פי 2 יותר גדולה. זאת אומרת, לנפש, אוכלוסייה חרדית מקבלת הרבה יותר. ואז אתה בעצם אומר, בואו נסתכל על 2065, עוד 40 שנה. ניקח את ההרכב האוכלוסייה, שהוא כבר, שיש לו תחזיות די ברורות בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ונביא אותם להיום. ונסתכל כמה היינו צריכים לסבסד את שתי האוכלוסיות היום עם ההרכב האוכלוסייה הזה. המספר הזה, 25, של אוכלוסייה ערבית היה נשאר, אבל 25 של אוכלוסייה החרדית היה הופך ל100. זאת אומרת, ביחד, האוכלוסייה היהודית לא חרדית הייתה צריכה לממן 125 מיליארד שקלים. רק לסבר את האוזן, תקציב הביטחון של מדינת ישראל הוא 80 היום, לפני המלחמה 80 מיליארד שקלים. Okay? זאת אומרת, זה 1.5 תקציב הביטחון. זאת אומרת, לא ריאלי. לא ריאלי בעליל. זה היה לפני המלחמה. אוקיי? זאת אומרת, היה לנו בערך 20 שנה, עד שאנשים היו אומרים, אתם יודעים מה? אין שום סיכוי שאנחנו נשרוד את הדבר הזה. בואו נברח מפה. אז עכשיו זה עוד יתקצר. זה יתקצר בצורה קיצונית. למה? כי אנחנו הוספנו על אותם עשירונים את המימון של רוב ה-70 מיליארד שקלים לשנה של הוצאות המלחמה והגדלה של תקציב הביטחון. לדעתנו, וזה אני מדבר ככלכלן. אם אתה יכול גם להסביר, כשאתה אומר לדעתנו, רק מה זה אומר? זאת אומרת, השותף שלי, מה שאנחנו עושים זה שותפות עם רון צור, שהוא גם עבד בממשלה הרבה שנים, ואנחנו מכירים משם, אני גם עבדתי בממשלה הרבה שנים. כן. ואנחנו בעצם התחברנו ב-2023, בתחילת קדנציה של הממשלה הזאת, כי אני מאוד הייתי מודאג עוד לפני זה על צד הכלכלי, והוא היה מאוד מודאג מהצד של הריב שפתאום התנגש, וניסינו להבין את זה, ופתאום הבנו שזה הכל אותו דבר. הבנתי, כן. זה בדיוק אותם כוחות. אז זה אומר שתוך 10, מקסימום 15 שנה, אין שום סיבה לבן אדם
שהוא נמצא בעשירון העליון והעשירון השני של האוכלוסייה יהודית לא חרדית, להישאר פה כלכלית. יכול להיות שהוא יישאר פה, או היא יישארו פה ציונית, אבל אם כלכלית, הם פשוט, אין להם אופק. אז בתור כלכלן, קודם כל, הדברים האלה, זה הסבר מאוד מפורט שאני ממש מעריך, ואני רוצה שנצלול לתוך עוד יותר, אבל קודם כל, האם הדבר הבוער ביותר שעולה מהדבר הזה, זה שבתור כלכלן זה נראה לך כמו השקעה נכונה, להיכנס, לנסות להציל את זה בכלל? לגמרי. אני מאוד אופטימי. אני מאוד אופטימי. רגע, אני אשמח להסביר, תסיים, תמשיך את מה שבאת להגיד. פשוט אתה אומר 10-15 שנה במקרה הטוב, כרגע זה האירוע, זה קריסת הכלכלה הישראלית. עוד פעם, בהסתברויות. אני לא נביא. ברור, אני מבין את זה. פתאום אנחנו נגלה פה אוצרות, לא יודע, מתכות נדירות, והכל יהיה בסדר. כנראה שלא. כמו להגיד שהדמוגרפיה תשתנה, זה בואו לא נסמוך על זה. בסדר, אבל אם נעשה את זה, הכל יהיה בסדר, אבל בואו נתכונן אם לא נמצא פה. כן. באת להגיד על האופטימיות. אני באתי להגיד שאני אופטימי, אני עשיתי עלייה פעמיים למדינה הזאת. 20 שנה, פעם אחת ב-77, פעם אחת ב-97. פעם אחת מברית המועצות, פעם שנייה מארצות הברית. עם 3 ילדים שכולם שירתו בצבא, ביחידות, לפחות אחד מהם ביחידה מאוד מאוד קרבית, מובחרת, ואני רוצה שלנכדים שלי תהיה מדינה, וגם רון, אותו דבר. זה כל מה שמניע אותנו. ואנחנו לא רק אופטימיים, אלא אנחנו מחויבים, כי כל מה שצריך לעשות זה לשנות את מערכת ההפעלה. שאנחנו נפסיק שלא יהיה צורך לריב. שלא יהיה צורך שכל אחד ירגיש שמישהו כופה עליו משהו, כי אני פשוט לא אאפשר את זה. לי תהיה אפשרות לחיות איך שאני רוצה, ואני אחליט איך אני רוצה לחיות. לך תהיה אפשרות לחיות איך שאתה רוצה. אני מדבר לא כמובן לא אישית, לא יהיו חוקים, 10 מיליון חוקים, אבל זה קבוצות גדולות שלא יכולות להסכים על שום דבר. וכל אחד יצטרך להחליט לאיזה קבוצה הוא משתייך. ואז הקבוצות האלה שכבר לא יפחדו אחד מהשנייה, לא יצטרכו לריב אחד עם השנייה להגנה על הערכים שלהם, יתחילו לשתף פעולה, לבנות אימון ולבנות פה מדינה. כל אחד בהינתן דרכו הוא, ובכבוד הדדי, כמו שהיה פה לפני עשרות שנים. לפני שאנחנו התחלנו לריב. היום אין שום כבוד הדדי לאף אחד. אתה גם, אני אשמח שתראה לי איך, וגם איך התרחיש הריאלי לא אופטימי, לא מתקיים. אז אני באמת אשמח להבין את הפתרון שלך. אז תראה, כדי לענות על השאלה הזאת, אני אקח אותך קודם כל לצפון אירלנד. צפון אירלנד מתחילת שנות ה-30 של המאה שעברה, עד לבערך 1998, בצפון אירלנד הם הרגו אחד את השני, פרוטסטנטים וקתולים, ששניהם מאמינים באותו אל, והם כולם אירים אתניים זהים, אבל הם הרגו אחד את השני. זאת אומרת, היו יותר מ-5,000 הרוגים מהוואלנס, אני כבר לא מדבר על כל המעשי טרור שחלק מהם עשו במקומות אחרים, ועשרות אלפי פצועים. זאת אומרת, פיזית, אנשים, הייתה מלחמת אזרחים, אתה לא יכולת ללכת בשכונה מסוימת אם אתה היית לא מאותו דת. ואז פתאום, יום אחד, הם חותמים מה שנקרא Good Friday Agreement, והם מפסיקים. הם חיים ביחד, יש להם פרלמנט, הם חוקים, ופתאום זה. איך זה קורה? המלחמה נגמרה. ואתה צריך ללכת קצת לפני זה, כדי להבין איך הם הגיעו לדבר הזה. והם הגיעו לדבר הזה דרך משהו שנקרא parity of esteem. זה בעצם שוויון במעמד. מה זה הדבר הזה? היה שם בן אדם גאון, שבא אליהם ואמר, רבותיי, אתם חיים פה. אתם מבינים שאתם תמשיכו לחיות פה, כן? האם אתם פרוטסטנטים מכירים בכך, זה שאתם לא מקבלים שום דבר שהקתולים אומרים, אבל אתם מכירים בכך שהקתולים יישארו פה? כן. האם אתם מכירים בכך שיש להם זכות לגיטימית במדינה מערבית להיות קתולים? כן. האם אתם מבינים שמעמד שלהם כאזרחים הוא אותו מעמד כמו שלכם?
כן. הלכו לקתולים, שאלו אותו דבר על פרוטסטנט. ואז הם הביאו את שני הצדדים להכיר בלגיטימיות של הדעות, שהם לא מקבלים לגמרי, אבל לגיטימיות שיהיו אנשים שיחזיקו את הדעות. ולא רק שיזים לגיטימיים, אלא הם גם שווי מעמד עם הדעות שלי. אין לי איזשהו יתרון מוסרי על הדעות שלה. ברגע שזה הגיע, זה פתח את הצוהר להגיע להסכם. זה נשמע מאוד מאוד הגיוני, ואני רואה את זה לגמרי, איך זה קרה שם ומה יכול לקרות פה. אני לא רואה את הצדדים כרגע מסכימים על שלושת הסעיפים האלה בכלל. אתה צודק. אולי צריך 5,000 הרוגים בדרך. לא, זה העבודה שלנו. כמה שזה נשמע. זאת אומרת, תראה, הבעיה שלנו שאם יהיו לנו 5,000 הרוגים, לא תהיה פה מדינה. כן. אז זה לא באמת אופציה. כולנו רוצים להימנע מזה. זה לא באמת אופציה. אז לכן, תראה, אנחנו צריכים קודם כל להסכים כל הצדדים. דרך אגב, אין פה אשמה על צד כזה או אחר, כולם אשמים. כולם אשמים בזה שהם מרגישים שאנחנו הנאורים, אנחנו מחזיקים את הגחלת, והם, לא יודע, אז אני אגיד את זה, שכוחים, כן. או עגלה ריקה, או כל מיני דברים. זאת אומרת, כל אחד מרגיש עליונות מוסרית כלפי כל השאר. חד משמעית. וזאת התחלה מאוד מאוד רעה. כי אין לה גם שום הצדקה. כי במדינה דמוקרטית, אם בן אדם מחזיק בדעות ובערכים מסוימים, יש לו זכות לכך. אלא אם כן, הוא בדעות שלו פוגע פיזית באנשים אחרים. אם הוא לא פוגע, או היא לא פוגעים פיזית, אז אין לי יכולת לטעון שאני יותר לגיטימי ממנו. וזה בלתי אפשרי להסביר לאנשים בישראל. לגמרי. וזה הקשיות עורף, דרך אגב. וזה מה שגם הביא אותנו להרס של המדינות בעבר. אנחנו צריכים לעבוד על זה. כי בסופו של דבר, אנחנו היינו במקום הזה שאנחנו קיבלנו את החרדים כלגיטימיים, ואת האנשים דתיים כלגיטימיים, אנשים חילונים כלגיטימיים. כולנו היינו עם ישראל. אבל מה שניסינו לעשות, זה כור היתוך. זאת הייתה טעות. אולי בהתחלה זה היה בתור סיסמה, זה היה טוב. מין קיצור הדשא, זאת אומרת, נפח את כל אנחנו צריכים שכולם יצאו ויהיו כולם עם כובע טמבל אותו שטנץ. כן. איך אתה יכול לקחת אנשים עם ערכים מאוד מאוד שונים, ולהפוך אותם לאותו שטנץ? אנחנו צריכים להשתחרר מהסיסמה המסוכנת הזאת. אין פה כור היתוך. מההתחלה לא היה פה כור היתוך. היו פה אנשים שבאו עולים וזה, שמראש היו מוכנים לקבל את היסודות של דמוקרטיה הישראלית, ולהשתלב לתוכה. אבל באו גם אחרים שלא היו מוכנים. וגם היו פה אנשים שמראש אמרו, סליחה, הדבר האחרון שאני רוצה לעשות זה להיות איתך בכור היתוך. דרך אגב, בן גוריון חשב שחרדים ייעלמו. זה אחד הטעויות הקשות שלו. זה רווח היום בקרב האוכלוסייה החילונית. שמה, שהם ייעלמו? כן. זה בכלל הזיה. זאת אומרת, זה כאילו לא להסתכל על מה שהראית מקודם, המגמה, על הנתונים, זה אני כל פעם זה. דרך אגב, אני לא כל כך יותר שומע את זה, אבל זה כאיזה תקווה, אולי זה ייעצר. לאו דווקא אולי באופן כזה הגיוני, אלא באופן, אתה יודע, לא רוצים לדבר עם המשיחיסטים הזויים, ולהוציא אותם מטווח הדעה הלגיטימית, כל מיני דברים כאלה. אוקיי, אבל מה זה דעה לגיטימית? זה דעה שאתה מדבר בתוך תיבת התעודה שלך, וזה לא לגיטימי בתיבת התעודה. אצלו זה בתיבת התעודה. אני לא אומר לך שאתה צריך להכניס אותם, או לאהוב אותם, או להסכים איתם. אבל במסמך שאמרת שהייסו בצפון אירלנד, שם היה את המרכיבים האלה? לא. אוקיי. לא, הם עדיין לא הסכימו לשום דבר שהצד השני עושה, או מאמין. אני רק הסכמתי לשלושה דברים. שהם יהיו פה, שכאילו, זאת עובדה. כן. אני לא הרוג כמה מיליון אנשים. כן. 2,
שבדמוקרטיה יש להם זכות להיות קתולים, ולאלה יש זכות להיות פרוטסטנטים. ואלה יכולים לרצות להיות חלק מממלכה מאוחדת, ולחלק יש רצון. הרי אף אחד לא הורג סקוטים בגלל שהם רוצים, חלק מהם רוצים להתפצל בזה, מממלכה מאוחדת. לא לגיטימי לחלוטין, אז התברר שהרוב לא רוצים להתפצל, אז הם לא מתפצלים. אבל השיח הוא מתורבת, אף אחד לא הורג אף אחד. והדבר השלישי, שהוא הכי קשה, שאני יודע שאני צודק, אבל אני מבין שבתוך מערכת הערכים שלך אתה צודק. כן. ואין לי איזושהי מערכת שמשווה ביניהם, מחוץ למערכות הערכים שלנו, שיכולה להגיד, לא, אתה יותר נמוך. אתה 5, אני 9. אתה ממש צודק. וזה קשה לקבל לאנשים, אפילו אני רוצה להגיד לך, שלחרדים יותר קל לקבל את זה, מאשר לקבוצה ליברלית. אני גם מרגיש את זה. קבוצה ליברלית אומרת, יש obvious truth, ואני מחזיק בה, כן. ולכן בתוך ה-obvious, אבל זה לא obvious truth, זה truth שלך. אתה השתמשת במילה נאור מקודם, זה צד שמחזיק במילה הזאת. נכון, הוא אומר, אני נאור. אני נאור. והשני אומר, אני נאור, מה זאת אומרת? יש לי 3,000 שנות היסטוריה, נאורות. הוא אומר לך חרדי, הוא אומר, תשמע, מה אני צריך לשים לב לאיזה כמה סקוטים שהמציאו איזושהי סדרה של עקרונות, לפני 200 שנה מבוסס על מסורת יהודית. יש לי מסורת יהודית 3,000 שנה, מה אני צריך את הדבר הזה? לפי איזה סט של קריטריונים אתה יכול לשלול את העמדה הזאת? ואנשים לא מסוגלים להתעלות ולצאת ממערכת הערכים שלהם, ולהבין שיש פה מערכת ערכים אחרת. והיא מתנגשת בכל דבר עם מערכת הערכים שלהם, אבל יש לה, היא תחיה פה. ואו שאנחנו רוצים להילחם בה, או שאנחנו רוצים למצוא דרך לחיות לצידה. כמו שהקתולים והפרוטסטנטים חיים היום. ותשים לב שזאת לא שאלה פוליטית. כולם אומרים, לא, הכל פוליטי. לא, זה שרידות של המדינה. זה עובדתית. אנחנו פה, החרדים פה, והערבים פה. כולנו נצטרך ללמוד לחיות ביחד. אנחנו לא נוכל ללמוד לחיות ביחד רק על ידי זה שאנחנו נגיע לאיזשהם הודנות זמניות. זה לא יקרה. וגם אם זה יקרה, זה ישתנה ברגע שדמוגרפיה תשתנה. אז איך מקדמים את הדבר הזה בעיניך? אז יש פה שני דברים. אחד, הוא שאנחנו רוצים, יש לנו את ההזדמנות של בחירות הבאות, לעשות שינוי. מיד אחרי הבחירות הבאות. אנחנו טוענים שאין לנו זמן לבזבז. יש לנו אולי מערכת בחירות אחד, אולי 2, בתוך 10 שנים. הבנתי. ואנחנו לא יכולים לבזבז את ההזדמנות הזאת. מה אנחנו בעצם אומרים? אנחנו אומרים, רבותיי, כל מה שאנחנו אומרים, אף אחד לא צריך לוותר על כלום. לא צריך לשבת ולהגיד, תשמע, אולי תוותר על החלק הזה מאמונות שלך, ואני אוותר על זה, אולי כן נשים ייסעו באוטובוס, אבל לא ניתן להם לשיר בזה. מה הדבר הזה? בוא נשב ונבנה מנגנון שיאפשר לנו לחיות ביחד, שכל אחד יוכל לחיות בעצמו. נפעיל את המנגנון כחוק, ומבחירות הבאות אנחנו נחיה לפי המנגנון הזה. ואז אנחנו לא צריך לריב. אנחנו נריב עדיין. אנחנו עם שאוהב לריב. אבל אנחנו נריב על דברים שעליהם נוכל לעשות פשרות. האם מס הכנסה שולי צריך להיות 23%, לא יודע, 51% או 45%? אף אחד לא הולך למלחמת אחים על הדבר הזה. אוקיי? אף אחד לא מדבר על האם לא יודע, שעות פעילות של נתב"ג יהיו כאלה או אחרות. אף אחד לא זאת אומרת, אנחנו עדיין נריב על זה. אבל אנחנו לא נריב על זה בכזאת צורה שאנחנו נשמיד את המדינה. אפשר, ברשותך? בשאלתי אני מנסה לחתור לפרקטיקה יותר יישומית. אז בוא אני אלך על פרקטיקה. אז פרקטיקה היא כזאת. אנחנו רוצים שכל המפלגות
אנחנו לא אומרים לאף אחד למי להצביע. כי זו לא שאלה פוליטית. כל המפלגות צריכות לרצות את זה. שכל המפלגות, לפני הבחירות, יתחייבו, שמיד אחרי הבחירות, הדבר הראשון בכל הסכם קואליציוני יהיה, שתוך שנה וחצי משנים שיטת הממשל בישראל. ואני לא אומר איך. איך עושים את זה? ממנים צוותים, שתוך חצי שנה מביאים 2, 3, 4 חלופות, שהחלופות האלה יש להם תנאים, תכף אני אגיד להם, עובדים על החלופות האלה, דנים בהם מאוד מאוד רחב, מביאים את החלופות האלה לשיפור, מקצה שיפורים, ותוך שנה מביאים את החלופות האלה למשאל עם. במשאל עם, אולי בכמה סבבים, בוחר חלופה, כנסת מחוקקת את החלופה הזאת עם כל ההתאמות, צוותים שהם מכינים חקיקה, והבחירות הבאות נעשות לפי שיטה חדשה שהעם בחר. יש לך את השיטה? שאתה חושב ש... לא, יש לי דוגמה לשיטה. כן, אבל צריך לבחור את זה. אבל אני מקווה שהיא תהיה אחד מ-4. אבל אני לא קובע. אוקיי, אז קודם כל אני אשמח לשמוע מה האופציות שאתה חושב שטובות. לא, קודם בוא נדבר על עקרונות של מה כל שיטה צריכה לעמוד בה. אפשר לפני זה רק משהו שאני אשמח להבהרה. איך בפועל מכניסים כזה דבר בתוך, ואני, אתה יודע, אני מאתגר בשביל לראות את הריאליות. אני אגיד לך. איך בפועל מכניסים לתוך מוסד כמו שאני אישית חושב פחות ממך אולי כמה כוח יש לה כנסת, אני חושב ששאר המוסדות יש להם בהרבה מובנים יותר כוח, ושם יש בעיה נוספת, אבל איך משנים מוסד שכל כך רוצה להישאר בסטטוס קוו, כל כך רוצה לשמר, אתה מדבר על המפלגות. אני לא אומר להעלים את הכנסת. ברור, אבל השינוי הזה מרגיש לי מהותי. מאוד. הוא צריך להיות מאוד. איך מכניסים שינוי אני אסביר לך, תראה, זאת הסיבה שאני חושב שאם אנחנו נבוא לפוליטיקאים אחרי הבחירות, הם לא יעשו את זה. יהיה להם הכל דחוף, הכל הם יגידו, כן, אנחנו עושים משהו, ושום דבר לא יקרה עד הבחירות הבאות. לכן, אני חושב שהציבור, כמו שהציבור ב8 לאוקטובר, ציבור של 100,000, קם ואמר, לא מתפקד פה שום דבר, אנחנו צריכים. והם טיפלו במפונים, והם טיפלו בחיילים, וגייסו כסף לאפודים, מיליון דברים שעשו. עשו את זה לטובת הכלל, לא בגלל אנשים השקיעו אלפי שעות וכסף מכספם, כי זאת הייתה מדינה שלהם, הם רצו להגן עליה. אבל פה יש את משל זה אותו דבר. אני רוצה להגיד לכל בוחר, לכל איש ואישה שהולכים לבחור, זה לא משנה למי אתם בוחרים. זאת אומרת, זה משנה לפוליטיקה, אבל למטרה הזאת זה לא משנה. מה שמשנה פה, שאתם בוחרים בבן אדם, נותנים לו את הקול שלכם, ולא מבקשים שום דבר חזרה. אתם לא מבקשים שום דבר חזרה. אתם לא דורשים. הכוח הוא שלכם. אתה אומר כרגע המצב הוא... כן, לפני הבחירות. כי אחרי הבחירות הם שמים פס עליכם. אבל לפני הבחירות הם צריכים אתכם. אז אל תהיו פריירים. אל תהיו פריירים. אנחנו בוחרים אנשים, אנחנו אומרים, טוב, זה ממש לא מוצא חן בעיניי, זה גם לא מוצא חן בעיניי, וזה הוא הכי פחות גרוע, אז אני אתן לו. על מה דרשת ממנו? הוא אין לו מושג מה אתה רוצה. הוא עושה סקרים וזה, מי יותר פופולרי, מי פחות פופולרי. תראה, אנחנו רואים שבמערכות בחירות האחרונות, לא היו מצאי בחירות למפלגות. כן, ברור. לא צריך. אף אחד לא דורש שום דבר. אף אחד לא זה. זה כן ביבי, לא ביבי. מה זה? אנחנו רפובליקת בננות? קצת. זה לא משנה אם אתה בעד או נגד. כן. מה, על זה מדינה קמה? ואני אומר, רבותיי, תדרשו דבר אחד. מכל פוליטיקאי. תגידו, אנחנו לא מוכנים להצביע לאף אחד שלא מתחייב לפני זה, לפני הבחירות, לשנות את שיטת הממשל כדי שאנחנו לא נצטרך לפחד אחד מהשני, לא נצטרך להריב אחד מהשני, ונוכל ביחד לבנות את המדינה. אז אני ברשותך, אני חושב שיש פה את מרכיב הפשטות. בדוגמה שנתת של 8 באוקטובר, אתה יודע, 100,000 נזעקו למשבר הקיומי שהיינו בו,
זה שונה מאוד מהתרחיש שאתה מתאר, שצריך קצת להיות ברמה, אתה יודע, זיהוי מגמות ואולי אינטליגנציה אפילו גבוהה יותר, הדרישה שאתה מצפה מהציבור. יש את במשל הצפרדע, שמתבשלת בתוך סיר, והיא קולטת רק... נכון. אז זה יותר דומה לזה, מאשר שמכל הכיוונים באים... אני מסכים איתך, אבל יש פה הבנה של הרבה מאוד ציבורים, שמשהו לא עובד. שפשוט לא עובד. כל מה שאנחנו אומרים, מה שלא עובד, זה משהו שקל מאוד לשנות. זה לא אנחנו צריכים להשתנות ולהיות שוודים. זה לא שאנחנו צריכים להיות, לא יודע, לוותר על הערכים שלנו. לא, כולו אנחנו צריכים לשים צורה אחרת שבה אנחנו יכולים לשתף פעולה, שיפסיק לריב. המסר הוא מאוד פשוט. אנחנו צריכים שיטת ממשל, שלמרות ההבדלים בינינו, אנחנו לא נצטרך לריב, כי הערכים שלנו ואורח חיים שלנו יהיה מוגן. וגם לא תהיה כפייה, לא ערכית ולא כלכלית. זאת אומרת, אנחנו צריכים להכניס מנגנון שהוא מאפשר לכולם להרגיש שהם לא... אתה יודע מה? יש לנו במקורות שלנו, כשאברהם אומר ללוט, אנשים אחים אנחנו. מתי הוא אומר לו את זה? הוא אומר לו את זה, תשמע, האנשים שלנו רבים על מראה. תשמע לריב על מראה. אם אתה תלך שמאלה, אני אלך ימינה. אתה תלך ימינה, אני אלך שמאלה, ונשאר אחים. כי אחרת אנחנו נקרא אחד לשני את הצורה. למה? אין סיבה. זה בדיוק אותו דבר. אז אתה יכול ללכת לכיוונים שונים בעצם. כל אחד שיחיה בדרכו, ואנחנו ביחד, ואני, ברגע שאני מחליט איך אני חי, ואתה לא יכול להשפיע עליי, ואני לא יכול להשפיע עליך, אז סליחה, אני כבר לא מפחד ממך. כן, למה שנריב? למה שנריב? זה מה שקרה בצפון אירלנד בעצם? זה בדיוק זה. זאת אומרת, אנחנו הבנו, זה היה בעצם ההתחלה. אנחנו נקום ביחד, נביא נציגים שלנו, ונתחיל לחיות ולהצמיח את הכלכלה, כי הכלכלה הייתה בזבל, והאיכות חיים הייתה בזבל, ופתאום אנחנו פתאום מבינים שאני לא צריך לפחד יותר ממך, אתה לא צריך לפחד ממני, אז בואו נבנה ביחד מדינה יותר טובה. זה כל מה שאנחנו אומרים, זה מאוד מאוד מסר מאוד פשוט. אבל אני רוצה לחזור למה האפשרויות לפתרון, כל האפשרויות צריכות לעמוד בלפחות 4 תנאים, הכרחיים בארבעתם. התנאי הראשון הוא שכל אחד, האורח חיים שלו והערכים שלו מוגנים, והוא מרגיש את זה, מוגנים בחוק. אני חרדי, אני יכול להיות חרדי, לא באיזשהו קריצת עין וזה, לא, אני לפי החוק, אני יכול לחיות איך שאני רוצה. ומי שרוצה להיות חלק ממני, יחיה לפי החוקים האלה. מי שלא רוצה, יש לו חוקים אחרים במקום אחר. 2, כל אחד שבוחר אורח חיים, כל קבוצה שבוחרת אורח חיים, חייב להיות מסוגל לממן את אורח חיים הזה. לא יכול להיות מצב שבאופן שיטתי, קבוצות גדולות אומרות, אנחנו נחיה כפי שאנחנו רוצים, ואתם תשלמו על זה. זה לא יחזיק. איך את זה אתה מוציא מהמשוואה? אני לא מוציא, אני כאילו... דרך אגב, זה לא אומר שלא תהיה סובסידיה. אבל זה דומה בדיוק לדיון הבוער בנוגע לגיוס, כי בתוך צבא ההגנה לישראל קשה מאוד להתקיים באורח חיים חרדי. יש מקומות שמאפשרים, זה הטענות. אנחנו צריכים לייצר דברים שיתאימו לחרדים, בין אם זה בתוך הצבא, בין אם זה... בכלכלה. בין אם זה בשירות, לדעתנו, כל אזרח ישראלי, גבר ואישה, בגיל 18 צריך ללכת לאותה תקופת שירות, כן. כמו בצה"ל. אז פה התחלנו, מלחמת כאן עכשיו. לא, בהחלט לא. כי היום חלק מהקבוצות אומרות, סליחה, אני לא שולח את הילד שלי אליכם, כי אתם תחלנו אותו. אני לא מוכן. הוא לא יחזור לי לא חרדי, אז אתם הרסתם לי את כל מה שבניתי במשך 18 שנה. לא מוכן. אז אני צריך ליצור מצב שהוא בטוח שכשהוא שולח את הילד לשירות, בין אם לצה"ל, בין אם למשטרה, בין אם למקומות אחרים, שהילד חוזר חרדי. כן, פה אני רואה בעיה קשה,
שצריך לפתור. באופן, אם מתקדמים בדבר הזה, זה אחד המקצועים הגדולים. גם הצבא וגם הכלכלה. איך בעצם הקבוצה הזאת יכולה לממן את עצמה? זה יחסית, תראה, אני אגיד לך, זה דווקא קל. כי לממן את עצמה קל. איך? כי הקבוצה הזאת קיימת במקומות אחרים בעולם, ומקיימת את עצמה. בלי עין הרע, מה שנקרא אפילו, טוב מאוד. אל זה קבוצה חרדית. זה אומר שאתה לא חייב להיות חרדי ולהיות תפרן. נכון. ולכן, דרך אגב, מחר בבוקר, אם החברה החרדית מקבלת את אותם הקצוות, כמו שהיא קיבלה ב-2022, אוקיי? אבל היא מקבלת אותם כסכום, אוקיי? ואומרים לה, תראה, הסכום הזה עומד לרשותך במשך 25 שנה, תקופת מעבר. אבל כל ההחלטות שלך, מעכשיו את מממנת לבד. כמו בארצות הברית, כמו באנגליה, כמו בצרפת. איך כמו בארצות הברית? לא. איך חרדים חיים בארצות הברית? הם מקבלים מהמדינה... לא, אבל כאילו, לא, במובן הזה, א', הם כן מקבלים מהמדינה איזשהם תמורות כי הם עניים. כן. חלק מהם. אבל באופן כללי, הם מממנים את ההחלטות שלהם. אתה רוצה להקים ישיבה חרדית, אתה משלם על זה. אתה רוצה להביא 14 ילדים, אתה משלם על זה. אתה רוצה לא ללמד אותם שום דבר, אז אתה צריך להביא מקורות שהם יוכלו לאכול. זאת אומרת, זה לא... יש לך מקורות, והמקורות האלה, דרך אגב, יש היום במגזר החרדי, יש כלכלה מאוד מאוד ענפה, היא פשוט כלכלה שחורה. גם במגזר הערבי, דרך אגב. נכון. למה? כי הם לא מרגישים שום קשר לשאר המדינה, כי הם רבים איתה. אז הם אומרים, למה שאני אשלם מיסים לחילונים האלה? בשביל מה? ויש בזה היגיון. אותו דבר, דרך אגב, בחברה הערבית. יש המון כלכלה שחורה, שלא משלם שום מיסים. אז אם אתה תייצר איזושהי קבוצה שבעצם צריכה לממן את עצמה, אז פתאום כל המיסים האלה יעלו למעלה. נכון. כי הם היו מיסים עבור הקבוצה. אני מבין לגמרי. אז יש פה שיפור באיכות חיים של אותם אנשים. כן. ולכן אני לא מודאג בכלל מהכלכלה, כי החרדים הם מאוד יזמים, הם מאוד, יש כבר יוניקורנס חרדים, ואותם כאילו יציאות. כן, זה, אל נמצאים בידיהם שלך. כן, יש מיליארדרים חרדים בארצות הברית, שמאוד מאוד מצליחים, והמון חרדים עובדים, ובתפקידים, אתה הולך לאינבסטמנט בנק בניו יורק, מלא חרדים. נכון. לא, שום דבר לא מפריע להיות זה. אז לכן, זה ממש לא מפריע. מה מבדיל בינם לבין חרדים בישראל? תמריצים. אשכרה. זה משנה את התמריצים. זה תנאי שני. תנאי שלישי, ויש פה, ברגע שיהיה תנאי הזה, תהיה פה פריחה כלכלית חסרת תקדים. כי פתאום כל הכוחות שהם היום מוחבאים, והם עובדים באיזשהו משהו קטנצ'י, כדי לא לצאת לעין ציבורית, הם פתאום יוכלו לחיות ולהתפרנס ולשלם מיסים, ופתאום הכלכלה תברק, חייבת להיות כלכלה אחת. הדבר השלישי זה ממשלה קומפטנטית, אסטרטגית, מנהלת סיכונים, עם יכולות ביצוע שמייצגת את כלל האוכלוסייה. היום זה כאילו ההפוך מהיום. לא דווקא הממשלה הזאת, באופן מבני. כן. הממשלה בנויה על כך שהיא סקטוריאלית, שהיא אין לה יכולת ביצוע, לא אסטרטגית, לא מנהלת סיכונים. והדבר האחרון שהכי חשוב, שברגע שאנחנו קובעים את השיטה החדשה, החוקי משחק הבסיסיים שלה, החוקי משחק האלה צריכים להיות יציבים. זאת אומרת, רק ברוב מאוד גדול של אנשים אנחנו יכולים לשנות. ארבעת התנאים האלה ביחד מבטיחים יכולת להתנהל פה. ולא רק להתנהל, אלא לצמוח ולהיות בטוחים ולהיות עם מערכת ביטחון. כן. היום, שיטה של היום, לא מקיימת אף אחד מהתנאים האלה. אף אחד. אנחנו צריכים את כל הארבע. אני לגמרי מבין את מה שאתה אומר, זה נשמע מאוד הגיוני ומאוד באמת אופטימי. השאלה היא, האם זה בר ביצוע, האם זה משהו שבפועל אנשים יוכלו להכניס לתוך הסיבה שבה בגינה הם מצביעים. אני ברשותך סקפטי, אבל אני רוצה בהחלט לראות האם תצליחו. יש פה catch 22, יש פה איזשהו בעצם,
חרב פיפיות. לא כחרב פיפיות. יש פה טריק. אתה אומר, תשמע, האם אני מוכן לא להצביע למישהו שאני רוצה להצביע, אם הוא לא עושה את זה? אם הוא לא... זו לא השאלה שלי. לא, זה בדיוק מה שהשאלה. אתה אמרת, האם זאת תהיה הסיבה לבחירה? לפלוני מקריית שמונה להצביע. כן, אבל אני אומר... אנחנו אולי יכולים להסכים. תראה, אבל לא. תאמין לי שגם, אולי אפילו יותר בקבוצה ליברלית, לא, אני רוצה בדיוק איך שאני רוצה, לא 3 סנטימטר ימין. לא צריך לשכנע, לגמרי. אני צריך את זה רק, ואם אתה לא זה, אני לא משחק. נכון. אז הטהרנות הזאת היא הרסנית. אנחנו צריכים קודם כל להזיז את זה הצידה, ולהתחיל לדבר על יסודות. ברגע שנפתור את היסודות, אז אנחנו נוכל לדבר על אבל אני אומר לבן אדם, תראה, יש לך בחירות, כן? יש לך מפלגה כזאת, נניח אתה בימין, יש לך מפלגה 1, 2, 3. יש לך, אתה באמצע, יש לך גם 3 מפלגות. יש לך בשמאל, יש לך גם מפלגות. אז אתה אומר, תשמע, אני רוצה שאתם כולכם תביאו את הפתרון הזה. ואני אומר, אני לא מוכן להצביע. אם בן אדם אחד יגיד את זה, זה לא ישפיע. אם 300,000 איש אומרים ש100,000 מהם הם בצד ימין, 100,000 בצד במרכז או 200,000, ועוד 50,000 בשמאל, הם אומרים, סליחה, אני מאוד רוצה להצביע לך. אבל אם אתה לא תתחייב לי לזה, אני לא אצביע לך, אני אצביע לשכן שלך. ברגע שעשית את זה, ועשית את זה כקבוצה של 200,000-300,000 איש, בדיוק כמו ב8 לאוקטובר, פתאום יצרת מציאות אחרת. יצרת מציאות שבה המפלגות רצות לחתום על הדבר הזה, כי חס וחלילה, כי אם הוא לא יחתום, השכן שלו יקבל את כל הבוחרים שלו שחתמו על זה. אז אתה פתאום יצרת משהו אחר. ואז המפלגות חותמות, כי זה משהו שהבוחר דרש. היום מפלגות אפילו לא יודעות מה הבוחר דורש. אז אני אומר לו, רק דבר אחד תדרוש. אם יש דבר אחד, תדרוש עוד דברים. אבל אם דבר אחד אתה יכול לדרוש, תדרוש את זה. שינוי ממשל. שינוי שיטת הממשל, לכזאת שלא מכריחה אותנו לריב, ולא מביאה לסיכון של קריסת המדינה. זה הכל. בהחלט נשמע מדהים. אני מאוד רוצה לראות האם זה משהו שיכול לקרות, ונראה נכונה. נראה בבחירות הקרובות. לא, זה לא שאלה נכונה. אם כל אחד יגיד, אני רוצה לראות איך זה יקרה, זה לא יקרה. התשובה... אל תבניסו את היום, אל תגידו יום יבוא. זה בדיוק הדבר הזה, תביא את היום. כאילו, זה בידינו. זה בידינו של כולנו. אם אנחנו רק נוציא את הראש מהתחת של עצמנו, ונסתכל על העולם קצת קדימה, ונראה שהעולם הולך למקום לא טוב, והלחץ על ישראל רק מתגבר, למרות שקיבלנו עכשיו קצת הפוגה מכל מיני כוחות רשע, אבל במחיר שהחברים שלנו כבר לא מדברים איתנו, בואו נסתכל על זה קצת מפוקח, נזיז הצידה את כל הסוגיות שנורא נורא חשובות לנו, ונוריד את הסיכון לקיום של המדינה, ואז נחזור לעשות כל שאר הדברים. לגמרי. אני רוצה ברשותך, בזמן שנותר לגעת בעוד כמה נושאים שרציתי להספיק איתך לדבר עליהם, שזה בדיוק הדבר הזה שנגעת בו עכשיו, זה הראשון. עניין החברים שלנו נוטשים אותנו. איך אתה מזהה את המגמה של היחסי חוץ של ישראל, בין אם זה בארצות הברית, באירופה, בשאר המדינות החברות שלנו, גם במדינות הערביות? תראה, אני יכול להגיד לך, לחזור לך על הנאום של ראש הממשלה. הוא אומר שיש לנו, הוא פשוט אומר, הוא רק שם סיבה אחת, שיש הגירה וכן הלאה. זה רק מראה עד כמה המדינה היא לא אסטרטגית. האם ההגירה הזאת, הוא למד עליה אתמול? זה תהליך של עשרות שנים. האם אנחנו היינו מוכנים לו? האם אנחנו הפעלנו מערכות? הוא אומר, אנחנו עכשיו נשקיע המון ברשתות חברתיות, ננסה להתמודד. 20 שנה, הצד השני, האויב שלנו, עשה עבודת שטח מאוד מאוד רצינית, וזאת הסיבה שבשביל לאוקטובר הכל התפוצץ נגדנו.
זאת הייתה הסיבה. והוא ממשיך, ואנחנו נותנים לו הרבה מאוד חומר, אבל גם בלי חומר, הוא הכין את הקרקע. וכשאני מדבר על ממשלה קומפטנטית, דרך אגב, זה לא הממשלה הזאת, זה כל הממשלות. וכל הממשלות פספסו פה את הרכבת בענק, והרכבת, הסמל לאן היא הולכת היה על הקיר. אפשר היה לראות אותה ברציף. זה לא הפתעה. ואנחנו הולכים, בהינתן הדבר הזה שקורה באירופה. דרך אגב, אירופה רואה את הבעיה בדיוק כמו שישראל רואה את הבעיה. יש שם שתי אוכלוסיות שלא יכולות להסכים על שום דבר, ואוכלוסייה שגדלה היא אוכלוסייה שרוצה להחליף את הסדר הקיים. נכון, כן. ולהזיז את זאת אומרת, זה הולך כנראה, בחלקים של אירופה, כנראה ילך למלחמת אזרחים. שאתה מדבר על האסלאם שחודר? כן, כמובן. כי יש פה קבוצה שלא מקבלת שום דבר מהיסודות של דמוקרטיה ליברלית. כלום. אפס. ורוצה, חלק מהם מוכנים בינתיים לחיות אותם, וחלק היום אומרים כבר, הנה, יש המון מקרים שאנשים באים בחלקים של לונדון, כן. וצועקים, ומה פתאום אתם יושבים בבתי קפה, ומה פתאום אתה לבוש ככה, בלונדון, כן? בלונדון היה משאל בקרב האוכלוסייה הערבית בנוגע אתה יודע, חד מיניים, נישואים חד מיניים, ואפס. לא, כמובן. הסכימו עם זה. לא, אבל כמובן, כי זה לא... אין שינוי תרבות. אם משהו, אנשים האלה ברחו ממקומות שהם ברחו, שהמקומות האלה לא היו קיצוניים. הם הפכו לקיצוניים בזה, כי מדינות האלה, למשל, לא העיפו משם את האימאמים המאוד קיצוניים שבאו להכניס שריעה. עכשיו, לדעתי, לעומת ישראל, איפה שכל הקבוצות הן לגיטימיות, הקבוצות האלה, בהתפתחות שלהם הייתה לא לגיטימית לחלוטין. כי הם באו להתארח, ובעצם אמרו, אתם יודעים מה, אנחנו נוציא אתכם מהבית. אבל הבעיה היא אותה בעיה. היא פשוט, יש פה קבוצה שגדלה, שלא מקבלת שום עיקרון של הקבוצה שהייתה דומיננטית. איך פותרים את זה? אתה אומר מלחמת אזרחים. שם כנראה זה יהיה מלחמת אזרחים, אבל ספציפית הפתרון... באנגליה, אתה חושב? בכל מקום באירופה. וואו. חוץ ממזרח אירופה, שהם לא מאפשרים הגירה. אז... נתת את זה כדוגמה בעצם לתופעת ההגירה שנתניהו מדבר עליה. כן, אבל זה דבר שהיה ידוע, כל אנחנו ידענו, מי זה, אנחנו הרי יש לנו מודיעין על הקבוצות האלה, כי הם גם קבוצות שתומכות בטרור, אז אנחנו לא הייתה הפתעה פה. ואנחנו פשוט עסקנו במניעת טרור, אבל לא עסקנו במניעת השפעה על הילדים. היום בקמפוסים בארצות הברית, כמעט אותו, אני לא יודע, 37% תומכים בסוציאליזם. גם ארצות הברית פספסה את הרכבת. זאת אומרת, הייתה עבודה מאוד מאומצת של שמאל קיצוני בקמפוסים בארצות הברית. והיום אנחנו רואים פתאום מתעוררים ואומרים, תשמע, מה זה צריך להיות? אבל זה לא בגלל זה בגלל שאף אחד לא יתערב. לא התורמים ולא המדינה ולא הזה. מה שטראמפ מנסה לעשות עכשיו, כולם צועקים שזה בעצם פגיעה בחופש אקדמי וזה, אבל בהרבה מאוד מחלקות בארצות הברית, הם הפסיקו לקלוט אקדמיים לפני 30 שנה. הם התחילו לקלוט אקטיביסטים פוליטיים. זאת אומרת, שאתה קולט בן אדם שהוא אומר שה7 לאוקטובר מביא לו אנרגיות, הוא לא סקולר. סקולר לא יכול להגיד כזה דבר. הוא אקטיביסט פוליטי, שהוא עשה דוקטורט, והתברג לתוך הדבר הזה, ועכשיו אי אפשר להוציא אותו בגלל קביעות, והוא גם משפיע על מי הבאים שיבואו לשם. כנ"ל גם עם מקרה של צ'רלי קרק עכשיו, שאנשים חוגגים את זה בתוך קמפוס. זה בדיוק העניין, זאת אומרת, נוצרה תרבות, שאני הייתי פרופסור 8 שנים באוניברסיטה בארצות הברית. בחלום בלהות הכי גרוע לא יכולתי לדמיין לעצמי שכזה דבר יכול לקרות. מה אתה אומר? עד כדי כך. לא, מה זה חופש ביטוי? כן. בקמפוסים בעשור האחרון אין חופש ביטוי, אנשים מפחדים לדבר. אם אתה אומר משהו לא נכון, זה יכול להעלות לך את הקריירה שלך. איפה אנחנו חיים?
אבל כל זה עבודה מאוד מאומצת, אסטרטגית של קבוצות שרוצות להרוס. אז יש גם אתה מדבר פה על מרכיב של הקריסה של ארצות הברית עצמה. לא, אני מדבר על זה שאנחנו צריכים להיות אסטרטגיים. אין למדינת ישראל, יש משרד לאסטרטגיה. כן. דבר האחרון שהוא עושה זה אסטרטגיה. זה לא אסטרטגיה. אנחנו צריכים לייצר מנגנונים שכמו שיש בצה"ל יש מאז 73 יש מנגנונים אסטרטגיים, אבל עדיין אין מנגנונים לניהול סיכונים, דרך אגב, שהם רק עכשיו מקימים אותם. בצד האזרחי אין כלום. אני ניסיתי להקים אחד כזה, והוא פחות או יותר נמוג, אחרי שעזבתי. אז יש לנו בעיה. כל פעם שאנחנו עושים מלחמה, יש לנו בעיה תדמיתית. כי אי אפשר להתחרות עם אל-ג'זירה מראה ילדים מתים, גם אם זה מבוים, אבל יש גם ילדים מתים, ולא מעט. זה, אם אתה יוצא מפה, ואתה לא יהודי, ואתה לא מרגיש, אתה מסתכל על זה, אתה אומר, תשמע, הרגו לכם 300 ילדים, אתם הרגתם 15,000, או לא יודע, 10,000, אתם נורמליים? וזהו, אי אפשר להתחרות עם זה. זה תמיד היה ככה. ב-82 זה היה ככה כשתקפנו בביירות, וב-2003 זה היה ככה. אבל השאלה היא מה אתה מספק ומה אתה נותן קונטרה. ואנחנו גם לא מספקים. תראה, כל הקייס בהאג, הוא על אמירות של שרים שלנו לחברי כנסת. אין קייס. אבל כשאחד אומר שצריך לשרוף את כולם, אז או שהוא אידיוט, או שהוא חסר אחריות. לא חושב אסטרטגית, זה בטח. או שהוא חסר אחריות. או שהוא בכלל לא מבין מה זה אומר. או שהוא חושב שאף אחד לא מתרגם עברית. באמת, ואז הוא אידיוט. אני חושב שא', הרבה מהציבור בדעות האלה לגמרי, והוא אומר את הדעות שלו, אבל מה שאני חושב שאני רוצה ברשותך להתעכב עליו בתוך תשובתך, זה להבין את ההקשר של, אנחנו דיברנו על הקריסה גם הכלכלית וגם החברתית בישראל, האם זה מרכיב נוסף שאנחנו צריכים לדאוג ממנו, או שלא. כי יש אנשים בתוך המדינה, רבים מאוד, שעומדים להצביע בבחירות הקרובות, שרוצים היפרדות מהמערב, רוצים היפרדות מארצות הברית, רוצים... זה בסדר. תראה, יש לא מעט אוכלוסייה בישראל שאין להם שום חשיפה למערב באמת, חוץ מלראות סרט בנטפליקס. הם לא כל כך מבינים איך אנשים חושבים. אין להם באמת אינטראקציה עמוקה. יש כמו למשל להייטק יש, או לאקדמיה יש המון. כי אתה כל הזמן מסתובב בעולם, אתה מדבר עם אנשים, אתה שומע וכן הלאה. ולכן הם משום מה חושבים שישראל יכולה לשרוד לבד. את ישראל, לשים על הברכיים, ייקח 3 חודשים. אם נשיא הבא של ארצות הברית אומר לנו, או שאתם יוצאים מהשטחים, או שאנחנו מפסיקים את ההספקת נפט אליכם, תוך 3 חודשים ישראל לא יכולה לתפקד. לא יכולה. אפרופו אסטרטגית אפילו, היא לא פיתחה את האוצרות נפט שיש לה, שניסיתי לדחוף את זה. לפני 13 שנה. לא נקרא, לא בשביל מה. כל מיני ועדות כאלה, אחרות, וזה, למה זה לא אתה מדבר על הגז? לא, אני מדבר על הנפט. על הנפט עצמו. כן. לא, אין לנו יכולת. מחר בבוקר, יש פה, הצי השישי עומד ולא נותן לאף אונייה להגיע. זהו. אין. 3 חודשים. אף מכונית לא נוסעת, אף מטוס לא ממריק, לא. מה אתה עושה? ודרך אגב, כאלה צ'וק פוינטס, כאלה כמו נפט, יש 10. שתלויים ספציפית. שאנחנו תלויים בעולם. בעולם כולו. מה? אנחנו תלויים באוכל שלנו בעולם. כן. בחיטה שלנו, בסוכר שלנו, במיליון דברים. כן. חוץ מפירות וירקות שאנחנו יכולים לצורך. מה אנחנו? אז לבוא לעולם ולהגיד, תשמע, אנחנו לא צריכים אתכם, שמים פס עליכם? זה לא אפשרי, וראש הממשלה יודע את זה. הוא גם לא יודע, אבל... הוא עצמו, כן, הוא עצמו מאוד כמובן. ליברלי כביכול. אבל יש לא מעט אנשים בסביבתו, או בקואליציה שלו, שהם לא מבינים את זה. הם פשוט לא מבינים את זה. או חלק מהם אומרים, תשמע, אז בסדר, זה יהיה לנו מלחמת גוג ומגוג. אוקיי.
אחד לא יודע איך זה ייגמר. הם יודעים כביכול. ואם לא. כן. זאת אומרת, היו כל מיני אירועים בהיסטוריה היהודית שלא נגמרו איך שאנחנו רצינו. אז אני אומר דבר מאוד פשוט. אם מישהו רוצה להתנתק מהמערב, בוא ניתן לו להתנתק מהמערב. אבל בוא לא ניתן לו לנתק אותנו מהמערב. מה קורה כשהוא שולט בצבא? למה שהוא ישלוט בצבא? כרגע זה האירוע. מה זאת אומרת שהוא ישלוט בצבא? הדמויות שדיברת עליהן, שמצטטים אותם בהאג, הם כביכול, שוב, פה אני לא... לא, זה בפוליטיקה של היום. כן. דרך אגב, אחד הסוגיות, הרבה מאוד אנשים מתמקדים בנושא גיוס. אוקיי? בנושא גיוס, לדעתי, ואני עסקתי בגיוס המון. החלטת ממשלה על גיוס חרדים, ששרים חרדים תמכו בו, הייתה שמועצה לאומית לכלכלה הביאה. פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, שרים חרדים תמכו בה. היה חבר ממשלה אחד שהתנגד. דווקא מצד השמאלי שם. והיום הסיטואציה הזאת היא נובעת מפחד. מפחד ומהרגשה של מסוגלות פוליטית. שסוף סוף אנחנו נקפה את זה שאנחנו נתנתק מכם ואתם לא תוכלו יותר לעשות שום דבר. בשביל זה צריך להעביר את החוק ולהחליש בג"ץ. יש שני דברים שצריך לעשות, יש לזה היסטוריה, אני פעם יכול לספר את ההיסטוריה, יש פה אשמה מכל הכיוונים. ברור. מכל הכיוונים. ולא פחות מצד האופוזיציה מאשר הקואליציה. ואנשים אומרים שזה לא מוסרי, אבל זה בתוך מוסר של צד אחד. צד שני, זה לא מוסרי לשלוח. אז יש פה קלש, שאותו בלי לפתור את הבעיה של פחד וריב, לא ניתן לפתור אותו. אבל יש סוגיה הרבה פחות מוסרית שאין לה שום הצדקה, לא דתית. זה שאיך יכול להיות שבן אדם שהילד שלו לא הולך לצבא, מסיבות שהוא מרגיש שהן מאוד מאוד נכונות, כי הוא לומד תורה בכלל, מחליט לאן הילד של מי שהולך לצבא ילך. בדיוק. ובאיזה סיכונים הוא יעמוד. זה לא מוסרי הרבה יותר, ואין לזה שום הצדקה דתית. יותר מזה, לדעתי, אם אני לא מומחה גדול במוסר יהודי, אבל לדעתי בתור יהודי, זה הדבר הכי לא מוסרי, ואם הייתי חרדי וחבר הכנסת, הייתי אומר, רבותיי, אני בנושאים האלה לא מצביע. אני לא מחליט, כי אני לא מסכן את הילדים שלי. כמו מאותה סיבה שאנחנו לא מוכנים שיהודים שחיים בחול יצביעו על זה. זה אותו דבר. הם אומרים, תשמע, אתה לא שולח את הילדים, אז אל תגיד לי מה לעשות. דיים יש הם לפחות עוזרים הרבה יותר. יש שם הרבה חרדים בתוך הצבא, כן, ברור. מה? אמרת דווקא על האמריקאים. לא, אמריקאים, אני אומר, סליחה, אני לא נותן לכם לקבוע לי לאן הילדים שלי ילכו, כי אתה לא מסכן את הילדים שלך. כן. אבל זה אותו דבר. ופה זה משהו שצריך לפתור בשיטה חדשה, זה צריך להיפטר. לא יכול להיות שמי שמקבל החלטות על לאן לשלוח חיילים, הוא לא נושא בסיכון אישי. זה אני מסכים. וזה קל לפתור. זאת אומרת, את השני קשה מאוד לפתור. בטח לא בשיטה הזאת. אני לא, אם ילדים שלך לא יתגייסו לצבא, אתה לא יכול לקבוע. כן. לא יכול. לא בזה, לא בקבינט, אתה לא יכול לשבת בקבינט, אתה לא יכול להיות בממשלה להצביע על זה, ואתה לא יכול גם בכנסת להצביע על זה. כן. על סוגיות, נניח, הכרזת מלחמה, מה פתאום? כאילו מה? אז צריך למצוא לזה פתרון חוקתי, אבל זה הרבה פחות מוסרי מאשר זה שהם לא שולחים את הילדים. מה בנוגע תקופתך בעצם בייעוץ לממשלות? מה חווית מבפנים? האם יש שם בעצם יכולת השפעה מבחוץ שאפשר כן להכניס? עבדת עם נתניהו ישירות, יעצת לו. אני כן, הייתי 6 שנים לצידו. מה למדת על מידת ההשפעה של אנשים כמוך? לא, א',
בזמנו, לכוורת מסביבו הייתה השפעה מאוד גדולה. מאוד גדולה. היו אנשים, אני לא רוצה לדבר על עצמי, אבל היו אנשים מאוד מאוד איכותיים מסביבו, עם קול משלהם, עם עמדה משלהם, ויכלו להגיד לו, תשמע, את זה אסור לעשות ואת זה. הוא ידוע בתור אדם שמקיף את עצמו באנשים חכמים. אולי היום אתה אומר פחות. לא יודע. זה משהו ששמעתי על הרעות. אני לא בטוח שזה נשמר. האיכות של האנשים. אבל עוד פעם, אני לא מדבר על מי שמחליף אותי או זה לא קשור, אבל אני מדבר באופן כללי. אבל יש כן השפעה של הבוחרים. ברגע שמתחילים לשמוע בציבור איזושהי תזוזה לכיוון מסוים, פוליטיקאים זזים לשם. זה לא שאלה. ולכן אנחנו רואים חשיבות שכל אחד ישאל את עצמו מחר בבוקר, כל אחד ואחד כמובן, ישאל את עצמו או עצמה מחר בבוקר, מה אני יכולה לעשות כדי להקטין את הסיכון לקריסת המדינה תוך 10 או 15 שנה. והדרך היחידה שאנחנו רואים, זה בעצם להגיד למפלגה שאני שוקלת להצביע. נניח ששתי מפלגות, מה שבסוף יכריע ביני, זה אם אתה התחייבת לשינוי, ואתה לא התחייבת, אני אצביע לזה שהתחייב. זה הדבר. ואני לא הופך את הבן אדם הזה ממישהו שהצביע ליכוד למישהו שמצביע לדמוקרטים. זאת לא השאלה. אתה רוצה להצביע לליכוד, או רוצה להצביע למפלגה קצת ימינה או קצת שמאלה ממנה, אבל באותה סביבה, תגיד לליכוד שהתחייבו לשינוי שיטת הממשל. אתה חושב שנתניהו זה בן אדם שיכול לעשות את זה? לדעתי, נתניהו הוא אחד האנשים הכי מתאימים לעשות את זה. מה אתה אומר? כן. למה? אם הוא היה רוצה את זה. כן. קודם כל... מבחינת מסוגלות. הוא גאון פוליטי. הוא גאון פוליטי, והוא יכול לייצר את זה אם הוא יבין שהדבר הזה הוא ראש סדר העדיפויות. כן, הוא הבסיס לקיומנו פה. זה גם דרך אגב, יביא אותו, את הלגסי שלו בהיסטוריה של עם ישראל, הוא יהיה בכלל בליגה אחרת. קודם כל אני חושב מדברים שאני רואה שהוא כנראה עומד להיבחר שוב, לפחות, אתה יודע, מקרב מי שבחר בו עד כה. אני לא יודע אם הוא הצליח להקים בפועל את הממשלה. לפי היום, לפי סקרים. סקרים זה דבר אחד. כן, אבל הבדל של 11, 12, זה קשה. אני לא יודע אם ראית את דונלד טראמפ התארח אצל ג'ו רוגן בפודקאסט, ושם הוא אמר לו שהפעם הוא החליט לא לרכוש את הסקרים השנה. ובגלל זה היה נראה שקמאלה איכשהו תנצח, כי היא כן רכשה, הוא אמר שזה עולה $500,000. והוא לא עשה את זה השנה, סתם, אז אני מאוד מאוד סקפטי בנוגע לסקרים ואיך שהם עובדים, אבל, אז עזוב, אני לא נביא גם כן, אני רק אומר מה שאני חושב שאולי יקרה. כל אפשרי. ואתה אומר שהוא בעצם אדם שיכול לעשות את זה, אתה חושב נניח הוא נכנס לקואליציה נוספת. אבל אם הוא מנצח בקואליציה דומה להזאת, אין שום סיכוי. אין שום סיכוי. אין שום סיכוי שזה יקרה שהם ייתנו לו לעשות את זה. לכן זה צריך לקרות לפני. וכל שאר, אבל הצד השני לא מוכן לשבת איתו. עוד פעם, כמו שאני אמרתי מקודם, אנחנו הפסקנו לדבר על סוגיות, כולל סוגיות קיומיות של מדינת ישראל, ואנחנו מיקדנו את כל הדיון, בלי להגיד אם אני בצד הזה או בצד הזה, כי אני לא רוצה להפוך את זה לפוליטי, זה מאוד חשוב לנו לא להיות פוליטיים. יש לנו את הדעות, אבל זה לא רלוונטיים למה שאנחנו רוצים לקדם. אני חושב שזה בושה למדינת ישראל, לכל תושביה, שכל הדיון הוא על האם בן אדם אחד הוא ראש הממשלה או לא ראש הממשלה. כל הדיון על העתיד של מדינת ישראל. זה פשוט לא יכול להיות. רפובליקת בננות, כמו שאומר. כן, זה לא סביר. מסכים. מה בנוגע לעזה? מדברים כרגע על כיבוש, מה אתה חושב שצריך לעשות עם התופעה? אנחנו ב-Catch 22. אנחנו ב-Catch 22
אין לי שום דבר חכם להגיד על זה. מה אתה אומר? חוץ מזה שאנחנו בסיטואציה שלא משנה מה נעשה, זה יהיה רע. כי אם אנחנו פשוט נתקפל, זה ייתן תמריצים לחטיפות, זה ייתן תמריצים לזה. מצד שני, אם אנחנו לא נתקפל, אנחנו לא נראה את החטופים, ויהיו עוד הרבה חיילים הרוגים, ועוד יהיה הרבה, ואנחנו עלולים למצוא את עצמנו בניתוק מוחלט מאירופה ומאוד הרבה מדינות. אין פה משהו חכם. הבעיה היא, עוד פעם, אני מחזיר את הריב. אנחנו נמצאים בכזה ריב, שלא משנה מה צד אחד אומר, הצד השני חושב שיש פה כוונות רעות. אנחנו הופענו איזה, מה שקרה לצ'רלי קרק, זה שהרתיחה בארצות הברית הגיעה לרמה כזאת, שאם אתה אומר משהו שלא מוצא חן בעיניי, יש לגיטימציה להשתיק אותך על ידי אמצעים אלימים. כן. יש הצדקה מוסרית לפגוע בבן אדם על ספיץ' שלו. אוקיי? זה, אנחנו עוד לא הגענו לזה, אבל אנחנו כמעט שם. אנחנו כמעט שם, כי אנחנו אומרים, תשמע, אם אתה אומר משהו, אני לא יכול, אני לא מקשיב לך. זה בכלל לא משנה לי אם זה נכון, לא נכון, אם זה שני צדדים. אני לא מקשיב לך, אני חושב שאתה נוכל, אני חושב שאתה זה, ואותו דבר, כאילו נוכל או לא יודע, אויב ישראל, זה לא משנה. אני לא מקשיב לך, אני לא מאמין לך, ורוב המדינה לא מאמינה לא לאלה ולא לאלה. איך הגענו למצב כזה? ואני מחזיר אותנו לשיטה. כי בשיטה הזאת, הפוליטיקה שמפלגת, היא מביאה קולות. היא תוצאתית. הפוליטיקה הזאת היא לא שהפלוני או אלמוני הם אנשים רעים. הם באו לראש הממשלה, ואני יודע את זה בוודאות, בא לפוליטיקה, כי הוא מרגיש על כתפיו שהוא מגן כן, ככה הוא מדבר. עם ישראל. לגמרי. הוא באמת מאמין בזה. אני יודע, כן. הרבה שנים, הרבה עשורים. נכון. עכשיו, זה לא אומר שהוא לא, שחלק מהפעילות שלו מביאה אותנו לזה, אבל בטח הפילוג הזה, הוא בטח לא מביא אותנו למקום טוב. אבל זה מאפשר לו להישאר בשלטון, ולהוביל פוליטיקה שהוא חושב שהיא מצילה את עם ישראל. ואלה שרוצים להוזיד אותו, הם חושבים שעל ידי הורדתו, הם מצילים את עם ישראל. ושניהם, על ידי פילוג, מקריסים אותם. אז כל מה שאנחנו אומרים, רבותיי, לא משנה מה הדעות שלכם, לא משנה מה רמת דתיות שלכם, לא משנה אתם ערבים, יהודים, בואו נשב ונתקן את היסודות. ואז הפוליטיקה תהיה אחרת. ואז אנשים שיבואו לפוליטיקה, יהיו נוספים, צעירים וכן הלאה, והם לא יבואו לריב, הם יבואו לבנות. היום אנשים באים לפוליטיקה, ואתה מסתכל על ישיבות בכנסת, אין שם שום דיון. ברור. יש שם ריב, אחד גדול. אי אפשר לנהל מדינה כזאת, בטח לא במצב שלנו. וכל זה, זה שיטת הממשל שלנו. שהגענו אליה בטעות, בתחילת שנות ה-50. אפילו לא משהו שמישהו חשב על זה הרבה. מה ההיגיון? אין היגיון. לסיום, האם אתה יכול לדבר, אתה יודע, עשית את זה כמה פעמים במהלך השיחה, כמסר לציבור עצמו, שאתה רוצה שיצביע באופן מסוים והכל, מה הדבר שהיית רוצה שכולם יבינו? כן. אחד, שאנחנו כולנו באותה סירה, ואנחנו צריכים לחזק את הסירה במקום להחליש אותו. שניים, שקבוצות אוכלוסייה, שאנחנו מתנגדים לדעות שלהם ולאורח חיים שלהם, יישארו פה. ואנחנו, אין לנו שום לגיטימציית יתר לעומת הקבוצות האלה. בראייה, אם חייזר היה מגיע מחלל החיצון ואומר, תסביר לי למה אתה חרדי ומוסרית יותר נחות ממך.
אומר, אני זה, אבל הוא אומר, באיזה מערכת ערכים אתה חושב שזה נכון? הוא אומר, מערכת הערכים שלי. הוא אומר, אבל יש לו מערכת הערכים שלו. למה מערכת הערכים שלו יותר נחותה משלך? אי אפשר להסביר את זה. אי אפשר, וזה מה שאנשים צריכים להבין. אנחנו צריכים להבין שהאנשים האלה, כולנו נהיה פה, ואם לא נהיה פה, אז זה יהיה הסוף של המדינה. אם חלקים גדולים מאיתנו לא יהיו פה, זה יהיה הסוף של המדינה. אנשים יכולים להתווכח איתי, אבל יש סיכון לזה. אני לא אומר שזה ודאות, כן. אבל יש סיכון מאוד ממשי, וכמה אתה מוכן להשקיע כדי למנוע את הסיכון הזה. ושלוש, בוחר יכול לעשות המון, אם הוא מתאחד. מה שאנחנו רוצים, הקמנו בשביל זה תנועה, שנקראת ISFI, או מכון לאסטרטגיית עתיד ישראל. ואנחנו בעצם, המטרה שלנו היא לא פוליטית. המטרה שלנו לא להגיד לאף אחד למי להצביע. המטרה שלנו להגיד, תגיד, תחתום, תדבר בפייסבוק, שאתה לא משפיע, לא הולך, תעשה את זה בסקרים. אתה לא הולך להצביע, או את לא הולכת להצביע לאף אחד שלא מתחייב להפסיק את הטירוף הזה. וזה קל להפסיק את הטירוף הזה. כולו צריך לשבת לחשוב, ואז לבחור שיטה אחרת, שמתאימה יותר למבנה האוכלוסייה של ישראל ב-2025, ובעשרות שנים אחרי זה. זה משהו שלא סיימנו, לצערי, שהשארנו מאחור, ארבעת לא, יש ארבעת התנאים. לא, אמרת ארבע אפשרויות גם. לא, ארבע אפשרויות, אני לא יודע, צריך לחשוב עליהן. אני לא הולך להגיד מה ארבעת אפשרויות. אבל יש ארבעת התנאים שכל אפשרות צריכה לעמוד בהם. אני עוד פעם אומר, אם אתם רוצים שהמדינה תתנהל, ולילדים ונכדים שלכם תהיה מדינה מתפקדת, משגשגת ובטוחה, אתם צריכים לדרוש מפוליטיקאים להפסיק עם השטויות ולשנות את שיטת הממשל. זה ישנה את הפוליטיקה, זה ישנה את הכלכלה, זה ישנה את הביטחון, זה ישנה את היחסים בינינו, זה יוציא את הריב. הריב הזה הוא הרסני. מדהים, טוב, ממש ממש תודה. יוג'ין קנדל, מתנצל. תודה רבה. לא דבר, שמחתי. יפה מאוד.